هو ايفن زيلا رايف فينا يا مينا شلا يطلع تخلينا תודה מותק. לא מותק. חס וחלילה. תודה. איפה אנחנו נמצאים? מה זה זה בצד שמאל? תראה, תראה מה קורה לג'יפ השחור. מה קורה לג'יפ השחור? מה הוא? לא עולה את זה? זהו, קוואדרה 4 לא עובד טוב, הוא שם צמיגים מההתחלה הגדולים. היה לו 37, עכשיו אני לא יודע, 35. וכנראה יש שם דיסקיות. מי הכיל לנו מוזיקה? אי אפשר. וזה מתי זה היה טוב. לפעמים זה תופס, לפעמים לא. אולי אני לחצתי פה אולי משהו.